שלום לכולם, היום נלמד תתנה ימי ליום כ"ג מנחם אב, שנה פשוטה, שהוא מוקדש לזכות החייל בצבאות השם, לוי יצחק, בן שמעון ישראל ורחל ברוריה, שיגדל להיות חסיד, ירא שמיים ולמדן. אנחנו ממשיכים את איגרת הקודש ז' לאדמו"ר הזקן, אנחנו בעמוד 222. בשיעור הקודם למדנו שההארה האלוקית נחלקת באופן כללי לתרי"ג המשכות. תרי"ג המשכות האלו נחלקות לאין קץ המשכות פרטיות. למדנו שלנשמת היהודי ישנם הכלים לקליטת ההערות הללו, וכמו כן לאדם הראשון, שהייתה נשמתו כלולה מניצוצות אל מספר של נשמות כל ישראל עד סוף כל הדורות, היה בכוחה להכיל ולקבל את כל המשכות האלוקיות האלה על כל פרטיהם האינסופיים שנמשכים לנשמות ישראל. ממשיך אדמור זקן ואומר, ונשוף חד יעקב, מנשוף חד האדם הראשון. זאת אומרת, פשט האמירה שיופיו ושלמותו של יעקב הובינו, כאין יופיו ושלמותו של אדם הראשון. מסביר אדמור זקן, שיעקב הבינו תיקן חטא אדם הראשון שתיקן חטא אדם הראשון. והייתה נשמתו של יעקב הבינו גם כן כלולה מכל הנשמות שבישראל מעולם ועד עולם, זאת אומרת גם העולמות המחוסים וגם הנשמות מעולמות הגלויים היו כלולות בנשמתו של יעקב הבינו. והיה מרכבה לתורה שלמעלה שנקראת בשם אדם. כמו שכתוב על דמות הכיסא, דמות כמראה אדם וכו'. כמו שכתוב, וזאת לפנים בישראל וכו'. אין זאת אל התורה וכו'. זאת אומרת, הכוונה שנשמת יעקב אבינו, שהייתה כלולה מכל נשמת ישראל, כמו נשמת אדם הראשון, היא הייתה כלי להמשכות האלוקיות שעל ידי התורה. וכמו שאומר אדמור הזקן, שהייתה כלולה ומלובשת בנשמת ישראל סבא, על כלולה מכל הנשמות, וזהו, ויקרא לו כל אלוקי ישראל. כל, לשון המשכת הערה, מאורס הברוך ומאלם אל הגילוי, להעיר בחינת גילוי בנשמתו, כמו שכתוב, כל השם ויער לנו, זאת אומרת, כל לשון המשכה. הכוונה בה, ויקרא לו כל אלוקי ישראל, שיעקב קרא והמשיך ההתגלות מההערה הכללית של אורס סוף, שתעיר בנשמתו. ואחריו, אחרי יעקב אבינו, שהוא פעל את המשכה הזאתי, כל ישרי לב העוסקים בתורה ומצוות. זאת אומרת, הרבי מאיר ששמו של ישראל, יעקב אבינו, מורכב מישר כל. והכוונה כאן לכל אלה שבעם ישראל שעובדים את השם כך, שהאור אלוקי שמאיר בבוכם, ירא בליבם ויש להם התעוררות שאהבת השם ויראת השם מקיים תורה ומצוות, אז גם הם זוכים לקבל את הארת השם. וכמו שכתוב, ואחריו כל ישרי לב, העוסקים בתורה ומצוות. מהיר אור השם אין סוף ברוך הוא בבחינת גילוי בנשמתם. הכוונה שההערה זאת, זאת היא ההערה שנקראת חלקנו. זאת אומרת, חלק מההערה האלוקית המהירה בנשמתו של יהודי, מקיים מצווה, היא נקראת חלקנו. ממשיך אדמור זקן ואומר, בזמן גילוי זה, ביתר סד ויתר עוז, ההערה במוחר ובליבם, ובשעת התפילה, כמו שכתוב במקום אחר. זאת הכוונה, אשרינו מטוב חלקנו. אשרינו שזוכים אנו על ידי קיום תורה מצוות, לגילוי ההערה האלוקית לנשמתנו, וכן נזכה גם כן לגילוי משיח צדקנו במהרה בימינו. אמן.